הרבלייף, חברה בינלאומית לתזונה מתקדמת, פועלת באמצעות מכירת מוצרי התזונה מהטובים ביותר בעולם. החברה פועלת לקידום אורח חיים בריא, המשלב תזונה נכונה עם פעילות יומיומית. אחד מתחומי הפעילות העיקריים של החברה הוא ייצור ושיווק מוצרי תזונה התומכים בספורטאים ברמות שונות. מאנשים המעוניינים לשלב פעילות גופנית עם תזונה נכונה מאוזנת ועד לספורטאים מקצועיים. במסגרת הפעילות של הרבלייף בתחום הספורט, נותנת החברה חסות לספורטאים רבים ברחבי העולם וגם בישראל. הרבלייף ישראל גאה להיות נותנת החסות לשלוש קבוצות ספורט מובילות בענפי ספורט שונים. חסות תזונתית ראשית למועדון הכדורגל של מכבי חיפה, המועדון המאותר ביותר בכדורגל הישראלי ב-20 השנים האחרונות. חסות ראשית למועדון הכדורף של מכבי הרבלייף תל אביב גברים, אלופת ישראל ב-5 השנים האחרונות. חסות ראשית למועדון הכדורסל של הרבלייף רמת השרון נשים, זוכת 6 אליפויות ישראל. וחסות תזונתית ראשית לשחקנית הטניס, קרן שלמה, מהשחקניות המובילות בישראל. אחרי הכל, הגוף שלנו זה בעצם מקור הפרנסה שלנו, ואם אנחנו לא נשמור אליו, אז אנחנו נהיה בצרות. ההבדל של קילו או שניים הוא מאוד משמעותי במקצוע שלנו. ספורטאי מקצועני בעיניי זה מישהו שצריך לחשוב כל יום על הסדר יום שלו. אם זה מתי הוא קם, אם זה מה הוא אוכל. לחץ פיזי, גם נפשי. ואם אנחנו מדברים על תזונה, התזונה פה משחקת תפקיד סופר חשוב. על איך להתאושש או לשפר את היכולות של הגוף של האתלט. הצרכים התזונתיים של ספורטאים מקצועיים שונים בצורה משמעותית משל האדם הממוצע. בכדי שספורטאי מקצועי יוכל לממש את הפוטנציאל הטמון בו ולהגיע להישגים המרביים, הוא זקוק לתוכנית תזונה מדויקת מאוד, אשר צריכה להתאמך על ידי מוצרי התזונה הטובים ביותר. להרבלייף, מגוון מוצרים המאפשר זאת. מוצרים אלה הם פרי פיתוח המתבסס על שנים של מחקר, ידע וניסיון. בלי תזונה נכונה ותזונה בריאה, קשה מאוד להגיע ליכולות. כי אם אתה לא תאכל כמו שצריך לפני האימון, אז לא יכול את האנרגיה להעביר את האימון כמו שצריך. עכשיו, ככל שאתה מתאמן יותר ויותר שעות, אתה צריך גם תוספי מזון, כי אוכל לבד לא יספיק לך, לכן חשוב מאוד שאתה תוספי מזון, בעיקר אם אתה מתאמץ ועושה שעות רבות של פעילות גופנית. אנחנו כשחקני כדורגל בליגת העל, אנחנו עובדים מאוד קשה. במהלך כל השנה עובדים מאוד קשה, ובשמחתנו, הרבלייף נותנת לנו כל מה שאנחנו צריכים מבחינת ערכים תזונתיים. הרבלייף ממשיכה בכל עת לפתח מוצרי תזונה מתקדמים, המיועדים גם לספורטאים הנמצאים בחוד החנית של ענף הספורט בו הם עוסקים. המוצרים של הרבלייף באמת מאוד עוזרים לנו. אני באופן אישי מאוד מרגיש את זה במשך הזמן של ההתאוששות שלי. אני מתאושש הרבה יותר מהר בעזרת המוצרים של הרבלייף. לא, אני מרגישה שברגע שאני נותנת ביס, אני אוטומטית זה, אני מרגישה הרבה יותר טוב. הרבלייף נפלה הכי טוב שיוכל ליפול מבחינתנו. אני חושבת שהמוצר הזה נתן תשובה. תשובה נהדרת לשחקניות ופתרון מצוין לתזונה בריאה. תוכנית שלי כללה שייק וחטיפים ותה במהלך היום. הרגשתי שהביצועים שלי על המגרש ממש השתפרו, וכל היכולת הפיזית שלי, ואני יותר רעילה במשך היום, והכל...